לכם את הנישואים בלי סיכונים? טוב, אז קודם כל התשובה היא שאין דבר כזה. תמיד יש סיכונים בכל בחירה בחיים, ועל אחת כמה וכמה שנכנסים לכזאת טריטוריה חדשה ולא מוכרת, ואתם לא באמת יודעים לאן זה ייקח אתכם. בסוף זה לשחק באש, וכשמשחקים באש לפעמים גם נכווים. יש כמה כללי אצבע שיכולים בהרבה מאוד מקרים לעזור לצמצם סיכונים. כי אם כבר לעשות את זה, אז לפחות לעשות את זה בצורה אולי קצת יותר נכונה ובריאה. ואני אתחיל בדבר הכי חשוב, לא פותחים זוגיות בשביל לפתור בעיות בזוגיות. לא פותחים זוגיות בשביל להציל אותה. זה כמו שלא מביאים ילד לעולם בשביל לפתור בעיות בזוגיות, כי להביא ילד רק מייצר עוד בעיות. אותו דבר לגבי פתיחה. אם יש בעיה מהותית, אם אין תקשורת טובה, אם אין כבוד הדדי וראייה הדדית, אז הפתיחה לא תפתור לכם שום בעיה, היא רק תייצר עוד בעיות ותגביר את הבעיות הקיימות. לכן, אם זה ממש חשוב לכם לפתוח את הזוגיות, קודם כל תעבדו עליה, תשפרו אותה, תייצבו אותה, תעשו כל מה שצריך, תעבדו טוב על התקשורת, ורק אז תבדקו מחדש את האופציה לפתוח. זה כמובן היה על קצה המזלג. בסרטון הבא אני אתן עוד כמה טיפים מאוד חשובים שיעזרו לכם קצת לצמצם את הסיכונים. תעקבו אחריי כדי שתוכלו להמשיך לצפות בסרטונים ולקבל עוד עצות. שיהיה בהצלחה.